היום העדות במשפט נתניהו מתחדשת היום בתיק 4000, המשך עדויות של חוקרי להב והרשות לניירות ערך, היום היא ערן בוכניק, מי שחקר את דוד שרן, וצריך לומר פה מראש, העדות שלו, הוא הגיע היום לעדות א', כדי להביא אותו לעדות שלא יהיה פה פדיחות, ודבר שני, כל מה שהתביעה פה ניסתה להוכיח היום, זה שתרגיל כפיית העדות על דוד שרן, עדות שקר, היא נעשתה ברשלנות ולא בזדון. זה בעצם מה שמסתובב סביבו כל היום. ונתחיל, בוכניק הוא נחקר על האופן שבו הוא חקר את דוד שרן, למעשה הם הציגו את זה כעדות, כעדות, כאילו עדות שניתנה בטוב ומרצונו הטוב והחופשי, כשאנחנו יודעים שלמעשה זאת הייתה חקירה אגרסיבית באיומים שתכף נגיע אליהם, הוא רוצה להראות שהוא חוקר כזה ליברלי והכל, והוא מביא את יאיר נתניהו שהוא גבה ממנו עדות, והוא אומר, גביתי ממנו עדות, זאת אומרת, הרי אסור להציג את העדות של יאיר נתניהו, אבל פה אפשרו לו להעיד על אופן העדות, האופן שהוא גבה את העדות. והוא אומר, זאת הייתה עדות בכתפות של משי, הייתה חקירה אנמית, שאלות ותשובות, כאילו מה אמור להיות בחקירה חוץ משאלות ותשובות, מכות עם נבוטה בראש? אוקיי, אז זה, הוא רק רצה לראות כמה הוא נחמד, והוא מגיע מתיק 3000 ששם הוא השתתף בחקירה האגרסיבית והקשה של דוד שרן כמי שהיה חשוד בתיק 3000, פרשת הצוללות, והם מביאים אותו לחקירה השנייה, לעדות השנייה של דוד שרן, איך שהוא נכנס, הוא מתיישב ומתחיל לאיים עליו, זאת אומרת, הוא אומר לו, אתה פה בעיקרון בעדות. הוא מנסה להסביר שהוא ניסה לאיים עליו כדי להוריד את מפלס הלחץ שלו, כדי שהוא ייפתח בפניו ויספר לו את האמת, ובעצם מה שקורה מאותו רגע, זה שהוא לוקח את הגרסה שהוא רוצה לדחוף לו לראש, כי זה מה שמבחינתו היה האמת, ככה אמרו שזה צריך להיות, כלומר, הם הלכו פה הפוך, הלכו מכתב האישום, אל העדויות, לקחו את קו אישום וניסו לאנוס אותו על העדים. ואז בעצם גולת הכותרת פה בעדות של דוד שרן, שנזכיר חזר ממנה על דוכן העדים, זאת אומרת, על דוכן העדים היא הופרכה הטענה הזו, וזה שהוא השתתף, הוא היה נוכח כשדנה נויפלד החתימה את נתניהו על עסקת בזק יס, ושם נאמרו כל מיני דברים, שנתניהו דיבר שם כל מיני דברים, והוא כאילו אמור היה להעיד על זה, שהוא היה נוכח בסיטואציה הזו, ולכן הוא יכול להעיד את זה. נזכיר בחקירתו הנגדית של דוד שרן, הוא הוכח שזה לא היה ולא נברא, בעצם מי שהחתים את נתניהו על עסקת בזק יס, היה מיימון שמילה בכלל, ולא דנה נויפלד. זה גם לא בנוכחותו של דוד שרן. אנחנו בתוך חמש דקות. שלא יהיה פה חריגה. אז כאילו, אז הוא יושב מולם, והוא אומר לו, אני לא זוכר כזה דבר, אני לא זוכר ששתפתי בכזאת פגישה, ולא שום דבר, הוא אומר לו, כן, ותיזכר, והוא מצד אחד אומר, אני רציתי רק שהעדות שלו תהיה נקייה, והכל, ואם חסר לו איזה משהו, איזה עזרה, אז אנחנו נעזור לו, אבל בעצם הם לוקחים את גרסתם, ודופקים לו אותה בראש, עד שבאיזשהו שלב הוא נשבר, ואומר, אתה יודע מה, כאילו, אולי היה כזה דבר, ומאותו רגע אומרים לו, לא, לא טוב לנו אולי, תגיד שבדיוק היה כזה דבר. וכך זה נמשך ונמשך ונמשך, כל הדברים שאמר דוד שרן בעדותו, שבעצם הייתה חקירה אגרסיבית תחת איומים כל הזמן, זה דברים שהם מציגים אותם אחר כך כאילו הם ניתנו בעדות טובה, ואנחנו רואים שזה כל שקרים. אנחנו מגיעים לעדות של בוכניק, וזה דבר שחשוב להבין אותו, אחרי שכולם יודעים שזה לא נכון. אין על זה ויכוח, יהודית תירוש אומרת את זה בעצמה, היא אומרת, אנחנו יודעים שזה לא היה, כל מה שחשוב לה להוכיח פה, זה שהם לא רימו, אבל אנחנו רואים שהם כן רימו, איך אנחנו יודעים שהם רימו? כי מיימון שמי לעצמו, אחרי שנחקר, הוא חזר, בדק את המסמכים, ושולח לאותו ערן בוכניק מיילים על מיילים, עם מסמכים שמוכיחים, שמי שהכתים היה מיימון שמילה, שאף אחד אחר לא הכתים את נתניהו, שאף אחד שם לא הוריד את המגבלה, שהם מנסים ללחוץ לדוד שרן, להודות שמי שהוריד את המגבלה הזו היה נתניהו. הם לוקחים שוב, סיפור מנסים להכניס לו אותו לראש, עד שהוא בסוף מסכים, והוא אומר, יכול להיות,
ואז הם מתחילים לשבת עליו, לא יכול להיות, אתה קצין בצהל, אתה צריך להגיד את האמת, מה האמת? השקר שאנחנו מנסים לדחוף כאן לראש. וכשמאמתים אותו בחקירה הנגדית עם הדברים האלה, ואומרים לו, למשל, איכונים, לא בדקת שזה בכלל לא יכול להיות הסיפור הזה? זאת אומרת, זה אפילו לא עלה בדעתי. לא עלה בדעתו לבדוק את, את הגרסה שמוסרים לו תחת איומים ולחץ, כי היא מתאימה למה שהוא רוצה להשיג. ואנחנו רואים את זה לכל אורך הדרך. ובאיזשהו שלב, אפילו הוא, שאנחנו תמיד אומרים, מה זה משנה, הרי נתניהו בסוף התפטר בגלל כתב האישום, אז אומרים לו, אבל הוא בח, ראית במסמכים, כשאתה הכנסת את זה לראש, היה בפניך חומר שמוכיח, שדניאל רייפלד לא זה שהכתים את נתניהו. ואז הוא אומר, משפט אלמותי, הוא אומר, אם לא הייתה דניאל נויפלד, היה מישהו אחר בקשר למסמכים. אין לי כוח שהמסמכים הוכנסו לראש הממשלה בסוף. אבל העדות שאתה דחפת לדוד שרן בראש, היא שהוא השתתף בפגישה הזו, והוא מעיד על הדברים שנאמרו בה. אז עכשיו לא משנה מי היה בפגישה, והפגישה הזאת בכלל התקיימה וכל הדברים האלה. הוא אומר, זה לא משנה, בסוף הוא חתם על זה. הוא זורק כל פעם שמביאים אותו, מוכיחים שהוא משקר בכל הדברים, באיומים שהוא יהיה וכל הדברים, אז הוא זורק את הדברים על החוקר של ניירות ערך שאמר לו שזה ככה, על המפקדים שלו, על דוד שרן עצמו, על מיימון שמילה, על עליי קצת אולי, ורק הוא לא אשם בזה, בסופו של דבר אנחנו רואים את בשורה התחתונה, נותנים לו את הגרסה שהוא צריך לכפות על העד, לא צריך לגבות אותה, או כמו שהוא אומר, אני, איך הוא אמר את זה? הרקתי מוקשים, וכאילו שחררתי לו את ה... איך הוא אמר? הוצאתי ממנו את המידע, אתה לא הוצאת, אתה הכנסת את המידע לתוך הראש שלו, בכל הכוח, כשהבן אדם כבר היה שבר כלי, והוא מסכים להגיד שאולי מה שאתה אומר זה נכון, למרות שהוא יודע שזה לא נכון, ואתה יודע שזה לא נכון, המפקדים שלך יודעים שזה לא נכון, ואנחנו רואים פה שוב את ה... אני אנסה לומר את זה בעדינות, לא היה פה שום חקירה, ולא הייתה פה שום גביית עדות. היה פה סיפור שהם רצו לכפות אותו, זה היה הסיפור שאיתו נתניהו אמור להתפטר, והם היו צריכים לדפוק אותו עם פטישים לעדים בתוך הרוק, כדי שהם יוכלו להגיד שמישהו העיד את זה. ובסופו של דבר כל העדות האלה קרסו, כי זה הכל שקרים. ואנחנו מגיעים, למצב שבו מאמתים אותו עם עוד אירועים, כמו למשל, שהוא נכנס, יש בעדות שלו שהוא נכנס, בזמן פגישת, תוכלים לפגישת ההנחיה של פילבר, שלא הייתה, אז יש עדות, הם מכריחים אותו להגיד, שהוא נכנס והוציא מסמכים, איך הם מכריחים אותו? הם אומרים לו, פילבר אמר את זה, אבל פילבר לא היה בפגישה הזאת בכלל, והם מנסים, הם אומרים לו, בוא באיזשהו שלב, אומר, לא יודע כבר, זאת אומרת, הוא כבר לא יודע, והוא רק רוצה שיעזבו אותו, ואומר לו, אתה יודע מה, אולי אתם צודקים, אולי זה נכון, מה שאתם אומרים, לא יודע, יש לכם חומר שמוכיח את זה? אז הם לא אומרים לו, יש לנו או אין לנו. הם אומרים, זה לא משנה, אתה קצין בצבא, ואתה ככה, ואת זה, ותגיד את זה עוד פעם, ושוב, אין פה גביית עדות, הוא לא גובים ממנו עדות, הם מכניסים לו, כופים עליו, אונסים אותו, להגיד את מה שהם רוצים להגיד, למרות שהוא יודע שזה לא נכון, למרות שהם יודעים שזה לא נכון, ולמרות שזה לא נכון, ואין על זה בכלל ויכוח. כנה על ישיבת הקורסאות עם פילבר, ששם הם אומרים לו, אתה ישבת בפגישה, למרות שהם יודעים שוב, שלא היה ולא נברא, אמרו לו, אתה היית נוכח, ישבת בפגישה, ובסוף הוא מסכים למה שהם אומרים לו. ואז שואל אותו השופט ברם, אומר לו, אבל אתה יודע שזה שקר. אז הוא אומר, בסדר, אבל אני יודע שהוא משקר, בסדר? הוא לא אומר לי את האמת, אז אני משקר לו כדי שהוא יגיד לי את האמת, משהו כזה, ואני אומר שוב, זה בסדר לעשות תכסיסים, אבל מה שאתה עשית לא היה לעשות לו תכסיסים כדי שיגיד לך את האמת, מה שעשית היה לומר לו מה אתה רוצה שהוא יגיד, ואת זה לדפוק לו בכל הכוח בראש, עד שהוא יסכים להגיד את זה, או שיסכים להגיד שאולי זה נכון, וככה זה מתנהל שם. אמרנו עם האיקונים, לא בדק שום דבר, בסופו של דבר מבחינתי אנחנו מגיעים לשורה התחתונה של כל הדברים, והיא זום, בחקירה החוזרת, מבקש ממנו תירוש, היא מציגה לו איזשהו מייל, שישו אותו, המייל הזה היה בפניך, שבעצם כשניסית לכפות עליו את הגרסה השקרית, המייל זה היה בפניך, ואז ההגנה מתנגדת, והיא מנסה להסביר למה היא רוצה לעשות. וההסבר שלה הוא זה, הוא לא נוגע לכתב האישום של נתניהו, והיא אומרת, אנחנו יודעים שזה לא נכון, אין ויכוח, מה שאנחנו אמרנו שקרה, לא קרה.
לא דנה נויפלד הכתימה אותו, והוא לא היה נוכח בפגישה, והכל פה, כל הדברים שדחפנו לראש הם שקרים, אין לזה ויכוח. אנחנו רק מתווכחים על זה, שאתה לא תגיד שאנחנו רמאים, שאנחנו ידענו שזה נכון, אנחנו אולי משלנים. זה מבחינתי השורה התחתונה של כל העדות המיותרת הזו, שהייתה פה היום, היא ויכוח על האם השקר שכתבתם בכתב האישום, וכפיתם אותו על העד להעיד עדות שקר שהתפרקה בבית המשפט, זה היה בגלל שאתם רמאים ותפרתם תיקים, או בגלל שאתם רשלנים, לא מקצועיים, חיפפתם משהו. זה מבחינת התביעה היה מה שהיא רוצה להוכיח בעדות של ערן בוכניק היום. וזה, זו מבחינתי תמצית העדות שלו. זהו. חרקתי בזה 20 שניות ככה או משהו. האמת שלא מדעתי. כן, עשר דקות, אבל מי סופר, אתה יודע. לא, לא, אני מודד. כן, זה רק מעניין, אני רק אעיר הערה אחת קטנה, שהוא, דוד שרן כל הזמן אומר, אני לא זוכר, לא זוכר, לא זוכר, זה בעמוד 20 ובעמוד 29, בעמוד 31, 33, 35, רק כשמגיעים לעמוד 94, הוא אומר, אני מניח שאולי היה משהו, לא, לא, הוא עוצר בקרבו, הנה, סוף סוף יוצא האוצר. אבל תגיד זה בלי אני מניח, תגיד את זה בלי סבנה, תגיד. יש לי בארבעה עמודים עד שהוא אומר, אתה יודע מה, אולי, אבל לא, עכשיו, אחרי שאמרת אולי, אז תגיד בלי האולי, תוציא לנו את האולי. כן. ואז נוכל, זה מה שרצינו, שזו האמת שרצינו. יש לי בארבעה עמודים צריך להעביר, וכמובן זה האדם שאחד, כבר הכניס אותו למעצר 11 יום, והוא הגיע רק לחקירה השנייה שלו בסבב הזה, ואף על פי כן הוא ישר מהרגע הראשון אומר, אבל הוא לא אמין, הוא לא אומר את האמת, הוא לא משתף פעולה. איך אתה כבר יודע שהוא לא משתף פעולה? כי הוא לא משתף פעולה. לא, הוא אומר, בחקירה הקודמת, אבל אמרת שלא קראת את החקירה הקודמת. כן. הוא בא מראש לאיים עליו, או מה שהוא קורא להפחית את מפלס הלחץ, וזהו, זה פשוט... שוב, בעיניי העדויות של החוקרים הן העדויות הכי מטלטלות נכון. בכל תיקי הלכים. הם פשוט מספרים איך עשו את ה... את ה... לא יודע, אין לי איזה מילה... אני חייב לומר שלי כ... גם תהיה ממצא וגם תהיה מספיק נתונה. לי כאזרח מוטרד ולא משפטן, זה העדויות שיש לי הכי עניין בהן, כי... זה עדויות שמלמדות אותי מה היה יכול לקרות לי למשל, ולי לא קוראים, לא בנימין נתניהו ולא שאול אלוביץ', אני לא משועי עולם, אז... לא, אותך בכלל, לא היית מגיע למצב שהיה אולפן פתוח. בדיוק, זה, that's the point, כאילו, אם זה מה שקורה לאנשים בעלי עמדה בכל זאת, אז... אז מה קורה לאנשים פשוטים כמוני וכמוכם, שאף אחד לא מכיר ויודע? אני אגיד לך מה קורה. חלקם הלא מבוטל של אנשים שמואשמים בעבירות, מואשמים אישומי שווא, הם בסופו של דבר, ואנחנו רואים כמה זה קל, אנחנו רואים כמה זה קל. דוד שרן היה מסכים להיות אשם במה שהם אומרים עכשיו, כדי שהם יעזבו אותו, וזה בקטנה, תחשבו על ניר חפץ, על פילבר, על ארי ארו שהם הרסו לו את החיים. זאת אומרת, בסופו של דבר, המכבש הזה כשהוא עולה עליך, כן. אין לך הרבה דרכים להתמודד איתו, ואם הם מפרים את כל האמונים שהמערכת מפקידה בידיהם, את הכוח הדרקוני הזה, את הסמכויות הדרקוניות שהיא נותנת להם, אם הם מפרים פה את האמון, אין לאזרח פשוט כמעט מה לעשות, ואת יודע מה? גם לראש ממשלה לא בטוח שהיה מה לעשות לבד. זהו. זהו, זה מה שאנחנו לומדים כל יום פה. כן. זהו. אז אמרו מי יעיד מחר? אני מה עושים את זו? אנחנו יודעים מי יעיד מחר? בתחילת היום דובר בזה, בואו... בכל אופן, התשובה המיידית לשאלתך, אתם ודאי מכירים את ההספד של בר קיפוק על רבינה. ראיתי עכשיו מה כתבת לכינרת.
אוקיי. אני אקריא את זה. אם בארזים נפלה שלהבת, מה יעשו אזובי קיר? לוויתן בחכה עולה, רוב האנשים מכירים את הראשון, לוויתן בחכה עולה, מה יעשו דגי רקק? בנחל שוטף נפלה חכה, מה יעשו מי גיבים? זהו. אם בארזים נפלה שלהבת, כן. או כמו בשלוש שני גנץ, אם בארזים נפלה שלכת, היה לו הקטע הזה. שלהבת, שלהבת. שלהבת. אם בארזים נפלה שלהבת. לא, הוא אמר שלכת, ולמה שלכת? כי הארזים הם ירוקי עד, לעולם לא תיפול בהם שלכת, אבל לא חשוב. שלכת, נכון. הוא אמר, מה יאמרו? עזובי הקיר. לא, אני חושבת שהיה לזה המשך. לא, לא. אבל כן, ראית מה כתבתי לכנרת, שאתה בדקה התשע מתוך... רגע, לא, אני חייב להקריא את זה, אני. אוקיי. ואת להקריא את זה? תודה. לא, לא, תודה. אז כנרת שואלת, או שואלת מתי לסגור, אז פרופסור עונה לה, אין לדעת, אנחנו בדקה התשיעית מתוך חמש גג של עידו. כן. טוב, ובנימה אופטימית זו. כן, בדיוק. אדומני. איפה מחר? עד מחר.